מה שלומך? בסדר גמור, עם מי אני מדבר? מדבר אלון חזון אלופי, הנכד של אלופי. כן, שלום וברכה, שלום. מה שלומך? מה שלום אמא, מה שלום כולם? אני עושה איזה סרט על סבא, רציתי להיפגש איתך. יאללה בוא מחר. מה אני אומר לך? מיד כן. בשביל אלופי, אני מרגיש חובה אפילו, בזכות. אני אשמח. נולדתי במוצאי יום הכיפורים 23 לספטמבר 1912 בוורשה. אמי הולידה אותי בבית בעזרת מיילדת. באתי לעולם במוצאי יום הקדוש, וזה נחשב אצל הוריי כנקודת זכות. אבי היה מספר שמויסל שלו יצא לאוויר העולם, הבית צו ואור. זהו סיפורו של משה אלופי, סבא שלי, שהיה אדם מיוחד, מנהיג בנפשו ואהוב על סביבתו. ובשבילנו הנכדים, הוא היה סבא חם ואוהב, דמות אבאית, רכה ותומך. הסיפור של משה אלופי הוא סיפור על האזור שלנו. זו הייתה תקופה חלוצית של בנייה ופיתוח בחבל ארץ יפהפה שנקרא הגליל התחתון. משה גדל והתחנך בחינוך דתי יהודי, למד תלמוד תורה, ובהמשך למד גמרא בישיבה. בהגיעו לגיל 16, חלה תפנית בחשיבתו ובתפיסת עולמו. הוא החל לקרוא ספרים מודרניים וליברליים, עזב את הישיבה למורת רוחו של אביו, והצטרף לתנועת נוער בשם התחייה. בשלב זה, מבין משה כי מקומו יהיה בארץ ישראל. הוא מצטרף לתנועת הנוער השומר הצעיר בהיותו בן 20 בלבד, ומתחיל הכשרה לעלייה לארץ ישראל. סבא מספר כי ההכשרה הייתה אחת התקופות היפות והמשמעותיות ביותר בחייו. מספר שנים לאחר ההכשרה, משה פוגש את רניה, קומוניסטית יפהפייה, אותה הוא סוחף אחריו לרעיון הציוני, ובשנת 1937 הם נישאים. מאז ועד סוף ימי חייהם נשארו יחד. עם פרוץ מלחמת העולם השנייה, משה נקרא לצבא הפולני להילחם בגרמנים. הוא נופל בשבי, מאבד את ראייתו בעינו השמאלית, מצליח לברוח מהשבי בחזרה אל רניה, וביחד הם עוברים מסע מטלטל, חוצה מדינות, כשבדרך הם מאבדים את ביתם הבכורה, ומגלים כי רוב משפחתם נספתה בשואה. הסיפורים על המסע רבים, אך לא ניכנס לכולם. רק נאמר שבכל מקום אליו הגיע אלופי, הוא יוצר קשרים ומתמנה לתפקיד מנהיגותי. באוקטובר 1945, העפילו משה ורניה לארץ ישראל. הצטרפו לחבריהם מתקופת ההכשרה בפולין ועברו לקיבוץ אילון. בקיבוץ נולדו שתי הבנות פנינה ואביחיל. אלופי היה אז רכז המטעים במשק והיה מעורב בפעילויות החברתיות. בשל דרך החינוך בקיבוץ והפרדת הילדים מן ההורים, רניה רצתה לצאת מן הקיבוץ, וגם למשה היה אידיאל להגיע למקום נידח על מנת להפריחו. וכך, בשנת 1952, הם הגיעו למושב שרונה, שם נולדה גם ביתם השלישית, אילה. בשרונה, אלופי התמנה למרכז וגזבר המושב. וכבר לאחר פחות משנה וחצי, הוא מתבקש להיכנס לתפקיד ציבורי במועצה האזורית. משה, כיצד נבחרת לראשות המועצה האזורית הגליל התחתון, אזור חדש, שנה וחצי בלבד מסעונה, בשתי מילים? בשתי מילים, אני חושב שזאת הכל טעות. לאלופי, תמיד היה חוש הומור. והוא כרגיל, הצטנע. מה שמשה לא ידע, זה שמחזרים אחריו כבר לראשות המועצה שני ברנשים. מאיר לוי ועובד שדה. כשהוא לקח איתם טרמפ לתל אביב, מאיר ועובד עשו למשה אמבוש, והזמינו אותו ביחד לשתות כוס קפה. באתם לכוס קפה, ואחר כך בואו נתשמע, אתה חושב שאנחנו באנו אליך, התחלנו לשתות כוס קפה, אנחנו רוצים שתעתי על השבועה הצעה, אז אני אומר, רבותיי, אני שנה וחצי באזור, אני לא מכיר את האזור, האזור לא מכיר אותי,
אתה תראה, אנחנו יודעים עליך יותר מה שאתה יודע. עד היום אני לא יודע אם זה היה מבוים או שזה היה באמת ככה. כשאלופי החליף את יעקב חכם ונבחר לרשות המועצה, היישובים במועצה עדיין לא היו מוגדים תחת רשות אחת, כפי שמספר נחמן אביטל. מי שהקים את המועצה האזורית היה משה אלופי. ואני רוצה להזכיר לכם שלפניו למעשה לא הייתה לא מועצה אזורית, כמעט לא ארגון אזורי, כמעט לא היה חינוך מאורגן באזור, ולא מפעלי תרבות באזור, וגם החקלאות לא הייתה איי-איי, גם היום היא לא טובה, ולא היו מים. ומי שהקים את הכל יש מאין, היה משה אלופי, ועל ידו בשטח החקלאי, משה פודרי. עם כניסתו של משה אלופי לרשות המועצה בגיל 41, הוא פעל לחיזוק השייכות והאחריות של המועצה על היישובים, ואף איגד יישובים נוספים תחת המועצה. למשה ולמועצה היה חזון לאכלוס הגליל ולהכפלת כמות התושבים באזור. חזון אכן התגשם, והגליל התחתון החל לפרוח. שנים רבות אחרי, הגשים אלון, הנכד של אלופי, חזון נוסף. הוא פתח בית קפה מסעדה לתושבי הגליל והסביבה. רוחו של סבי, אני מרגיש שהיא נמצאת איתי פה. זה שאנחנו פה היום יושבים בקפה, זה באמת כל כך מרגש. אבא, לפני כל כך הרבה שנים, הוא אמר, אני רואה איך שהרפתנים, היצרנים, עובדים קשה במשק, כל הזמן מתבוססים בבוץ עם המגפיים ובשדות ובפלחה. הוא אמר, כמה הייתי רוצה להביא להם את דיזנגוף לגליל. הרעיון היה לייצר מקום מפגש. באיזשהו מקום הרגשתי שזה סוג של שליחות. הוא לפעמים שכח איזה מועצה הוא מנהל, אבל הוא מאוד רצה מה שיותר ומהר והרבה. כשאתה פתחת את הקפה, זה פשוט סגירת מעגל. באותה תקופה, הדרכים לא היו דרכים, והיה צורך בחיבור דרכים וכבישים בין היישובים. המועצה ואלופי פעלו לחיבור כבישים בין כל היישובים. כחלק מקידום ופיתוח התשתיות במועצה האזורית, בתקופת כהונתו של אלופי, חוברו יישובי המועצה לרשת החשמל הארצית. ביום שחיברו את היישובים מלניה ושדה אילן, היה יום חג, קראו לו חג ההור. פרויקט חשוב נוסף בפועלו של אלופי הוא הקמת בתי ספר אזוריים. באותם ימים, בכל יישוב היה חדרון קטן ששימש כבית ספר ובו למדו יחדיו תלמידים משכבות גיל שונות. משה הבין את החשיבות במתן השכלה לילדי האזור והיותו כלי משמעותי בהתפתחותם של הצעירים ודחף להקים שני בתי ספר אזוריים בגליל התחתון. האחד בכדורי והשני בקיבוץ לוי. וכך היה. סבא משה היה תמיד מחבק ומנשק אותי על הראש. תמיד הרגשתי שהחיבוק שלו אמיתי. הוא העניק תחושה עוטפת של ביטחון, כאילו הוא המבוגר האחראי כאן. ג'וני אוברמן, שהיה מנהל בית הספר בלוי, מספר על מערכת היחסים והעבודה עם משה. קודם כל הוא אהב ילדים ואהב לעבור לבית הספר, זה היה לו חשוב. בתי ספר היו בתנאים מאוד מאוד קשים בהתחלה. רוב הבנייה בבית הספר התחילו בזמנו, היו צריפים. גם הוא התחיל את התוכנית של מפעל מזון. ילדים יכלו לקבל ארוחה, שארוחות היה משמעותי מאוד. לא היה חומוס אליהו אז, ולא המסעדה שלך. עם התקציבים המעטים שהיו אז, הוא ניסה לקדם את בתי הספר, המוסדות חינוך, גם בכדורי וגם אצלנו. זה היה לו מאוד מאוד חשוב. האזור היה זקוק לתנופה, אחרת היינו נשארים מחנות עולים. הוא הבין שאם בית ספר מתפתח, יבואו אנשים. ואני חושב שזו הייתה התפיסה שלו, שאם יש בית ספר טוב, אנשים באים להתיישב. הוא היה חם בתור איש. הוא
אני יודע לחבק ולדבר עם אנשים. הוא לא עסק בשטויות, כל מיני פוליטיקס. הוא עבד לפי שכל ישר. הוא עשה מה שצריך לעשות ופגש את האנשים בארבע עיניים ולא התנסה. מאוד אהבתי אותו. באמת בנה אותי בשנים האלו. עם הקמת בתי הספר האזוריים, נרכש גם האוטובוס הראשון של המועצה שהסיע תלמידים מהיישובים אל בית הספר. ולמרות שבית הספר כבר קיים, והסעות גם יש, עדיין היו הורים שסירבו לשלוח את ילדיהם לבית הספר. אמרתי לו שנסעתי, ראיתי רועים בכפר זיתים. ילד באותו גיל, 6, 7, 8. משה לא ויתר על אף ילד, ושלח את מוריס, מזכיר המועצה, לחפש את התלמידים בשדות. ואז הייתי נוסע עם האוטו, ג'מיל תעצור פה, רואה רואה, מי אתה? ג'ובני, הולך למשפחת ג'ון, חבר'ה, מה? ואלה, אחרי יומיים שלושה הילדים התחילו לבוא לבית הספר. הילדים התחילו למלא את בתי הספר החדשים, והיה צורך להביא תקציב ממשרד החינוך לבניית כיתות חדשות. התקציב התעכב, ולכן משה ומוריס נסו יחד למשרד החינוך. עומד שם פקיד יפה, מצוין, אומר, חבר'ה, אישרתי לכם, מה אתם רוצים? רק אין לי תקציב, כבר מכרתי את זה לפה, מכרתי פה, מכרתי שם. עוד 5 שנים אתם בתמונה. האלופי אומר לי, תראה מוריס, קח את המפתעון, סע הביתה. אני אומר לו, סליחה, מה? כולו, יש לנו אותו אחד, מה? סע הביתה. אז אומר, אני נשאר פה שביתת רעב. עד שלא מאשרים לי את הכיתות, אני לא זזה אמיתי, חבר'ה. אני מסתכל עליו מה הוא השתגע, בן אדם, מה שיתת רעב. והאלופי היה מסוגל לשבת שם כל השבוע. הוא אומר לו, כמה זמן תשבות? הוא אומר לו, אני שובת עד שיפנו אותי לבית חולים. יורד הערב, כל המשרדים סגורים. בא הפקיד, אומר לו, אלופי, אנחנו סוגרים את המשרד. הוא אומר, אני מפריע לכם לזוהר? תלכו, אני נשאר בקרוזדור. אלופי נשאר במסדרון ולא זז ממקומו. הפקיד העמום התייאש, ואלופי חזר הביתה עם מוריס ועם התקציב הנחשף לכיתות. אלופי הבין שראש מועצה הוא בראש ובראשונה תפקיד ניהולי, לא נדרשות תכונות של מנהיגות והצלת סמכויות, על מנת שהמערכת תצליח לעבוד ביעילות ולנוע קדימה. אלופי היה לו טבע ויש לו טבע. הוא משתף את עובדיו באחריות בעבודה. ומנוסי הייתה עבודה משותפת לאורך כל הדרך. וככה הגענו באמצע שנות ה-60 להישג של מים בגליל התחתון. חינוך היה בראש מעייניו, והוא דאג למגוון רחב של חוגים לכל הגילאים. בכל יישוב נבנו מגרשי ספורט, ובכדור יוקם אולם הספורט שעד היום משחקים בו. התושבים נהנו מפעילויות מגוונות, מקלה, ריקוד, מרוצי סוסים, תיאטרון ועוד. גולת הכותרת מבחינתו הייתה חוג אזורי לתנ"ך. אלופי היה איש ספר. הוא ראה בהקמת ספרייה אזורית לתושבי הגליל התחתון מפעל מאוד חשוב, והספרייה שהוקמה הייתה בזמנו הספרייה האזורית השנייה בארץ. השיגעון שלו לספר, האהבה שלו לתרבות, בטח על העניין הזה למדי איזה עוד תספר. הוא היה נכנס לספרייה. מכניס את האף שלו לאיזה ספר ונגמר, אין עם מי לדבר. כי הוא היה ספר אמיתי. כי הוא היה ספר אמיתי. מצד שני, הוא היה סור. כל דבר שהיו צריכו לקנות לספרייה. פיזית הוא שחק, הביא לנו תנורים כאלה של פרידמן בהתחלה. כל דבר שהיה צריך. זה לא ירמן, אני מאמין שלו, ואהבת הספר שלו. והוא כל כך הבין את עצם הרעיון הזה של ספרייה אזורית. כמה שזה חשוב שזה יהיה בעול האזור. ונסע איתנו לסניפים ולכל מקום. ואלופי היה סוחב את החבילות ומביא אותם לספרייה. לא רק לספרייה הוא היה סוחב את הספרים, אלא גם ליישובים עצמם. הוא היה מסתובב עם הסוסיתה ומחלק את הספרים בין יישובי המועצה. היינו באים לאיזה. הספרניות היו מרכזות איזה ספרים הילדים או ההורים רוצים לקרוא. איזה הייתה מכינה זה לסרונה וזה לשדמות, זה לכפר קיש ולזה. וככה היינו מביאים ספרים ומחזירים ספרים. דמנו תיאטרון, הגליל התחתון הזה. למה אני אומר את זה? כי אלה, הבת של אלופי, הצעירה, היא הייתה שחקנית מה לגמרי, והיא פרחה פה. קראו לנו אכבר שעג, וזה בתקופה של אלופי. אלופי סיים את תפקידו בשנת 1976, אחרי 23 שנות כהונה. לאחר מכן, מונה לממלא מקום ראש מועצת מגדל,
שם היה מספר שנים וסייע לשקם את המקום בהצלחה רבה. כשסיים את תפקידו, הוא חזר להיות אזרח מן השורה, שהסתובב לו בטרמפים ברחבי הגליל התחתון, וכמובן, חזר להיות בעל, אבא וסבא למופת. כולנו זקוקים למגע, לרכוש חום לא בכסף, לרכוש מתוך מגע, לתת לרצות לקחת, ולא אתה יודע, החבילות הקטנות זה מהדור שמזכיר את מוישה אלופי, צניעות, ענווה, אהבת האדם, האדמה. מבחינתי מוישה אלופי היה הנוף הזה שאתה רואה כאן, הנוף הגלילי. עוד מעט נרד למטה, אתה תראה את העוצמה של הנוף, אז תבין, הגליל התחתון שהוא ממש עליון מבחינת הערכים. אני מתגאה בגליל התחתון שלנו. אתה מסתכל על הדורות, אז אתה מסתכל על מוישה אלופי, אתה מסתכל על הדור של פעם, צנוע, אתה רואה, אין לו, בלי אלקטרוניקה ובלי כלום. תהיה יותר נרש. הצניעות שלו, היושר, הענווה והרצון לעשייה הם מודל לחיקוי. עכשיו, לימים נוצר לי איתו מגע גם בכביש, כי בן אדם שהיה ראש מועצה יצא לפנסיה, לגמלאות מה שנקרא. כן. והבן אדם נוסע בטרמפים. אני לא יודע אם אתה מכיר. עם המכר שהוא נופף. האמת היא, זה תמצית, אתה יודע, הסיפור הזה, זה תמצית... זה תמצית נוף חייו, למעשה, הקטע הזה שאף אחד לא חייב לי כלום. הוא היה עומד בגשם, בחמסין, בתחנה שם, ואני אומר לך, אני כבר למדתי והבנתי שאני עושה פרסה, ולוקח את מוישה הביתה. והוא עם התודות שלו, אם אני עדיין בריא, יכול להיות שחלק גדול זה מהתודות שלו. למדנו להכיר ראש מועצה שהוא עם הרגליים על הקרקע, לא מרחף למעלה יותר מדי. תמיד נשאר בן אדם, ותמיד הוא היה אופטימי. כן? כן. הקטע הזה שהוא היה ראש מועצה כבר לא שיחק אצלו. זה היה שלב שעבר אצלו, והוא המשיך הלאה. לא נאחז בזה. לא. מוישה אלופי, אני עד סוף ימי אזכור אותך כאדם צנוע, איש של עשייה ברוכה, ואהבתי אותך מאוד. ואם אתה באמת, העולם הזה שלמעלה הוא אמיתי, אז אתה בטח יושב שם עם הסנדלים או מה, מנדנת את הרגליים שם על הענן, ואומר וואלק, מישהו עוד זוכר את מה שעשיתי ואני שמח. אתה מדבר עליו וזה מעלה בי כל כך הרבה געגועים לאיש, אני מדבר עליו, ואני מדבר עליו, וגם לי זה מביא עכשיו געגועים לאיש, אני אומר לך, אני עכשיו לא היה אכפת לי לנסוע בצומת כפר תבור, לראות אותו, ולפני שהוא מרים את המקקית של צ'ופר. אולי אני אסיים בקצרה. ארי, אלנוכט, כפעם אני זוכר, הוא אמר לי, אתה יודע בני, שמי אבוא לעולם האמת, וישאלו אותי, עסקת בענייני ציבור, באמונה, זכרתי בו היום, אמר, אני אשים את היד על הנן, בפה נעמד ובלב שלם, אגיד, עסקתי בענייני ציבור באמונה.